טוב חייל, תדריך יציאה. כן, המפקד. מה קורה אם אתה נתקל בחשוד? יורה בו ומנטרל אותו, המפקד. מה יורה בו? אבא שלך זה שפטל? דבר ראשון, שואל לי שלמה. אבל נגיד לא הגיב, ממשיך בכל זאת להתקרב ואתה חש סכנה. מוריד עליו מחסנית, המפקד. מה מוריד מחסנית? אתה חש סכנה? לך לקבל, מה השם בין מיעוטים עם מייל באמצע אוגוסט? אבל המפקד, אם יש לי נשק ואני לא יורה בו, אז למה יש לי נשק? זה למקרה שיש לך סכנה מוחשית, זה ממש לך נשק. מה יותר סכנה מוחשית ממחבל שמתקרב אליך, המפקד? צלם של בצלם, זה מה? יאללה, שוחרר, סופה שניים. מה שמדהים שבוריס הוא נראה טוב כמפקד בצבא, כחרדי, הוא הכל, הוא all around player, אבל עכשיו תראו, אני, בדיון הזה לגבי הביצוע של הימ"מ, שוב, לאף אחד מאיתנו אין את המיומנות, לא הטקטית ולא של לוטר, כדי להבהיר מה היה ומה לא היה. הם אומרים, אנחנו, ואני מניח שהמערכת, הלוחמים שבאו, הם רצו לתפוס כמה שיותר אנשים בחיים, כי זה חוליה, ולכן הם ביצעו נועל שנקרא סיר לחץ, והם נכנסים כאילו, וכולי. אבל, זה עובר עכשיו למישור אחר. מישהו מוציא בעצם סיפור שבא ואומר, כלומר, על כך שהם לא ירו מיד, הלוחמים לא חשבו... מדברים באירוע של המחבלים שרצחו את... את הרב שבח. ואני, שוב, אני יודע, כאילו אתם מסתכלים, אני פה, אני מאלתת, כי אין לי מה לומר, כי אני לא... כי שוב, לא, אין לי... תראה, אנחנו לא היינו שם, אז זה מאוד קל לי לשבת פה ולחלק ציונים מהשולחן הזה. זה לא מיזוג, זה חימום, אז לא ניכנס לזה. אבל אני הוזכר פה בצלם והמצלמות של בצלם. אני רוצה שנייה לדבר בשם המצלמות של בצלם. אם בן אדם חש סכנה לחייו... לא, אם בן אדם חש סכנה לחייו, גם אם הוא ירה באדם חף מפשע, אבל הוא חש בסכנה לחייו, אני לא אבוא אליו בטענות. הטענות שיש לשמאל, זה לא על המקרים האלה. הטענות שיש לשמאל זה אם אתה משתמש בכוח שלך, שלא לצורך. תן לי דוגמה, מתי פעם אחרונה חייל שלנו הרג פלסטיני ולא באת בטענות? אוי, בחייך, כאשר אנחנו מונים... באירוע מצולם, באירוע מצולם של בצלם, מתי אמרת עם כל המצלמות, היה טוב לראות פה. בכל אירוע שבו חייל מנטרל סכנה, אם זה מחבל עם סכין, אם זה נהג שדוהר לקראתו, אם זה בן אדם שנמצא עם רובה ויורה בו, בוודאי, מה זאת אומרת, ברור לחלוטין. הוויכוח הוא בדיוק על המקומות שבהם אין סכנה, או שיש סימן שאלה מאוד גדול אם הייתה סכנה. אפשר היה לפתור את הוויכוח הזה, אני חושב שצריך היה לעשות פעולה מאוד מאוד פשוטה. במקרים שיש סכנה לחיי אדם, צריך לעלות מסוק לאוויר. והמסוק הזה צריך להנחית טיל על בית של המחבלים שנמצאים.